2 דקות, אז היינו חוגגים בגמר ליגת האלופות. איויה, אני שואל, איויה, אתם עונים, איויה, אם זה פייר, איויה, לחיים, איויה, אני שואל, איויה, אתם עונים, איויה, אם זה פייר, איויה, לחיים. תדעתי להודים וזה עשיתי תואר, מחבריי המנהלים ועד מחלק הדואר. יום יבוא, כך אומרים, יתרוממו כל העובדים ויחליטו פה אחד להחזיר את ג'ורג' מיד. איויה, אני שואל, איויה, אתם עולים, איויה, אם זה כן, איויה, לחיים. עכשיו הגיעה השעה שבה אוכל לנוח, להתנגב ולגנן בשביל המצב רוח. אך ישנה אחת לידה, היא הכינה רשימה, את הגלובוס היא סימנה, אז הרסתי מזוודה. איויה, אני שואל, איויה, אתם עונים,